כל פעם שאני מגיע לפה, אני רואה את הרב יגאל, שבאמת עידו היה קורא לך מכונה, הרב, כי זה כמו מכונה שלא מפסיקה לעבוד. השכים שלהם, הוא רואה שיש לו רק נשק במחסנית, אבל הוא עדיין מחליט בשנייה הזאת שיש לו לא להיכנס למחולה ולהתחפר, אלא לצאת ולהילחם ולהציל נפש. הוא באמת, הוא והחברים שלו הצילו. דוגמה שולית. זה אומר שהעולם הוא תחת פיקוח. יש מלך בבירה, יש בורא לעולם. אנחנו אומרים כמעט כל שבת שכן חובת כל היצורים לפניך להודות, להלל ולשבח. זאת התכלית. תפקידנו לשבח את בורא עולם על כל מה שהוא עשה למעננו כדי שנחיה כמו שצריך. הוא אמר, זה שטיפל בעידו אחרי הפטירה, הוא אמר לו, תשמע, אני עברתי מאות אלפים הרוגים. כל הזמן שאני ברבנות הצבאית, אבל פנים מהירות כמו של עידו, אני לא ראיתי בחיי. נכון, הוא אמר לך את זה, הוא קרא לו את זה לפני עצמו, הוא אמר לו, בוא אני אגיד לך, הוא אמר לי לא, הוא אמר לי, אני יכול להגיד לך, אני אגיד, שמיים בארץ יודעים שככה זה היה. אדם שנהרג על קידוש השם, אז יש לנו זכות שאת העולם שאנחנו בונים בבניין, זה קרב עולם החסד צדקת עידו, על שם עידו ארוש, השם לקרוא דרום. רבותיי, הערב זה שלא היה פה אף פעם, יש לנו סדר מיוחד שהבאנו והעיר שלנו, ככה נהגו שנים אבות אבותינו, וקצת סבלנות, כי בסוף מחכה באמת הפתעה טובה, קולינרית, שעבדנו עליה כל השבוע. סופי תיבות ולסור איתה בני אתונו. ברך. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא כלי הארץ. אמן. ו' כ' י' כ' סופי תיבות. ויראו אותה שרי פרעה. ברוך. ברוך אתה אלוהינו מלך העולם בורא פרי העץ. Oh,
אני מזמין את אחי היקר, רבן ילוזתי, לצידו של ראש העיר, שעזרת הנשים היא שירת חנה על שם אשתו המלוכה חנה לוזתי עליה השלום. בבקשה, תן את חתימתך פה. רבותיי, המגילת היסוד תעבור בין השולחנות. וכל הקהל הקדוש הזה זוכים הערב במצוות סדר ט"ו בשבט, שנגיד בתי הכנסת הולכים לסדר ט"ו בשבט. אני בטוח, בלי לבקר בכולם, אני בקר כאן, לא במקומות אחרים. בגלל שאני מוזמן, אז אני מוזמן לכאן. אז אני בטוח שסדר ט"ו בשבט כאן הוא הכי מדויק בכל הדקדוקים של המצווה עצמה. אני רואה כאן את ספר הברכות. אני בטוח שבאף מקום לא כוללים את כל סוגי הפירות האלה ומברכים את בורא פי העץ על כל העצים שלנו במדינת ישראל, ואותו דבר על האדמה והיין והילד שובח.